אני אורי ברטל, ראש המחלקה לתרבות חזותית וחומרית בבצלאל. זה תואר עיוני חדש, ראשון ויחיד מסוגו בישראל, שנלמד בסביבה יוצרת. אתם תלמדו קורסים עיוניים לצד קורסים מעשיים, במתכונת של 80% עיוני ו-20% מעשי. הלימודים העיוניים יעניקו לכם ולכן פרספקטיבה היסטורית, תיאורטית, ביקורתית על עולם האומנות, העיצוב והארכיטקטורה בארץ ובעולם. אנחנו נכין אתכם לשוק העבודה העתידי שדורש מיומנויות שונות כמו ביקורתיות, יצירתיות, יזמות, חדשנות וניהול פרויקטים. הבוגרים שלנו מיועדים לתפוס עמדות מפתח בתעשיות יצירתיות, תעשיית האופנה, תעשיית פרסום, תעשיית החדשנות ובמוסדות תרבות ישראלים. באיזה תפקידים? במקצועות כמו עוצרות, עריכה, כתיבה והפקה, במקצועות העיצוב, לצד מנהלי פרויקטים, מנהלי דיגיטל, מנהלי חדשנות ועוד. הקורסים שתעברו הם בינתחומיים וכוללים מגוון רחב של נושאים הנוגעים בכלל המחלקות בבצלאל. זה נע בין אנתרופולוגיה של עיצוב לקורס ביזמות וחדשנות, בין קורס מחקר וקריאה לבין קורס בעיצוב וירטואל ריאליטי. זו תוכנית ייחודית במינה בארץ, גם בשיטות הלימוד, גם בנושא הלימוד, גם בשילוב בין תיאוריה ופרקטיקה, ובמיוחד בכך שהיא מאפשרת לימוד של תואר עיוני בסביבה יוצרת. אני מחכה לראות אתכן ואתכם כאן איתנו.